בוקר טוב, שמי ענת אבידן, מנהלת אגף פיתוח ארגוני והדרכה, ונמצא איתנו אלעד אלוני, מנהל אגף תקציבים, שיוביל את המפגש, מפגש בזומבה, בנושא תורת המשחקים בניהול מכרזים. מי שמנהל את האירוע הזה, שמבחינתנו אירוע למידה, זה אדוארד יוסילבסקי ממחלקת ניהול ידע אצלנו בחברה, והפרויקט הזה של הרצאות בזום אחת לשבוע בנושאים מקצועיים, הוא שירות שאנחנו מספקים ללקוחות שלנו במכללת נתיבים, וכמובן לכל עובדי החברה, לכל מי שזה מעניין אותו ומעוניין להשתתף. אלעד, חוץ מזה שהוא מנהל אגף תקציבים מאוד מוכשר ומאוד אהוב פה בחברה, הוא גם מרצה באוניברסיטה הפתוחה בנושא של תורת המשחקים, הספציאליטה שלו. אז אליך, אלעד, ובהצלחה. היי, בוקר טוב לכולם, תודה לענת, תודה לאדוארד על, על ההזמנה. אני אפתח את המצגת ברשותכם. זהו, אני מקווה ש... אני מתערבת פעם אחרונה. אין בעיה. כל מי שרוצה לשאול שאלות, אז בבקשה באמצעות הצ'אט. אדוארד אוסף את השאלות וישאל את אלעד, בסוף ההרצאה או תוך כדי, ככל שזה יהיה רלוונטי, ותוכלו לקבל מענה לשאלות שלכם. זהו. תודה, ענת. אז בוקר טוב לכולם, נעים מאוד, אני אלעד. תודה לענת על, על ההצגה החמה. כמו שענת הציגה, אני מנהל אגף תקציבים בנתיבי ישראל, ואני במקביל, בזמן הפנוי שנותר, אני מרצה באוניברסיטה הפתוחה במחלקה לכלכלה וניהול, לקורסים בתורת המשחקים. מה שאני רוצה לעשות איתכם היום זה לתת לכם טיפה טעימה על מה זו תורת המשחקים, זה תחום שאני מניח שחלקכם נחשפתם אליו, אולי שמעתם את השם הזה כמה פעמים, אני רוצה לתת לכם איזושהי טעימה לגבי מה זה תורת המשחקים, ואיפה זה יכול אולי בתקווה לעזור לנו בכל מיני שאלות או סוגיות שאנחנו נתקלים בחיים. אז באופן כללי, תורות המשחקים זה איזשהו ענף מחקר של הכלכלה, של המתמטיקה, שחוקר מצבים של שיתוף פעולה או קונפליקט, במצבים שבהם יש לנו כמה מקבלי החלטות, זה יכול להיות אנשים, זה יכול להיות חברות עסקיות, זה יכול להיות מדינות, שלכל אחד יש את האינטרסים שלו. למה זה מעניין? בגלל שלתורת המשחקים, אתם תכף תראו מהאופן שבו היא בנויה, היא מציעה לנו כלים מאוד שימושיים לחיי היומיום של כולנו, וכשאני בקורסים שלי מציג את תורת המשחקים, וכששואלים אותי מה זה תורת המשחקים, התשובה שלי היא שתורת המשחקים זה בעצם ארגז כלים. תורת המשחקים זה ארגז כלים מאוד רחב, שמציע לנו דרכי הסתכלות קצת שונות אולי ממה שאנחנו רגילים בדרך כלל, כדי להתבונן בכל מיני סיטואציות, ובגלל הגמישות המאוד גדולה הזאת של תורת המשחקים, אפשר למצוא את הכלים האלה מאוד מאוד שימושיים בהמון המון תחומים בחיים, מעבר לזה שזה איזשהו תחום, מחקר אקדמי, ומי מכם שיסתכל על איזשהו מאמר בתורת המשחקים, יראה הרבה אותיות והרבה מתמטיקה, ולכאורה מה זה קשור לחיים שלנו, אבל הגדולה של תורת המשחקים, וזו כנראה שגם, כנראה הסיבה שגם שמע, יצא לכם אולי לשמוע עליה, כי אפשר לקחת את התיאוריה ולהכיל אותה על כל מיני סיטואציות שיש לנו בחיים בצורה יחסית פשוטה, ולכן אנחנו מוצאים כלים של תורת המשחקים בכלכלה, בפוליטיקה ובפסיכולוגיה, ואפילו אני אתן לכם דוגמה לאיך תורת המשחקים באה לידי ביטוי, אפילו בתהליכים ביולוגיים. קצת על ההיסטוריה של תורת המשחקים, אז תורת המשחקים זה תחום מחקר יחסית חדש, התחיל אי שם בתחילת המאה ה-20, שני החבר'ה שאתם רואים כאן מצד ימין, ון יומן ומורגנסטרן, הם אבי תורת המשחקים הקלאסית, התחילו אי שם בתחילת המאה ה-20, אבל הבחור שסביר להניח שאתם מכירים או ששמעתם עליו, זה דווקא הבחור מצד שמאל, ג'ון נש, אמא שמצלצל לכם למוכר, אז יצא סרט מאוד נחמד על החיים שלו, נפלאות התבונה, יש לו סיפור חיים משוגע, ומי שראה את הסרט מבין למה אני מתכוון. הוא בעצם נחשב אבי תורת המשחקים המודרנית, ואיפשהו לקראת סוף 1944-1949, הוא כתב עבודת מחקר ש-40-50 שנה אחרי זה זיכתה אותו בפרס נובל, והוא בעצם
המציא את התחום הזה שנקרא תורת המשחקים המודרנית. עוד סיבה שיכולת ששמעתם על, על תורת המשחקים, זה כי ישראל נחשבת יחסית מעצמה בתחום הזה של תורת המשחקים. יש כמה חוקרים בארץ שיש להם שם עולמי, בראשם זה פרופסור ישראל אומן, הוא זוכה פרס נובל לכלכלה בשנת 2005 על הפיתוחים שלו בתורת המשחקים. בהמשך ההרצאה אני אציג לכם, אני קצת אגע בתחום המחקר שזיכה אותו בסופו של דבר בפרס הנובל. וזה אם תשימו לב, כבר זוכה פרס הנובל השני שאני מזכיר, הראשון אני מזכיר לכם היה ג'ון אש, פרופסור ישראל אומן הוא השני, שניהם זכו בפרס נובל בכלכלה על הפיתוחים שלהם בתורת המשחקים, ואנחנו עוד מעט נפגוש עוד זוכה פרס נובל בכלכלה שמתקשר לנושא הזה של, של ההרצאה שלו. מילה אחת חשובה לגבי רציונליות לפני שאנחנו מתחילים, ואני נותן לכם ככה כל מיני מושגים ודוגמאות ומודלים וכו'. כשכמעט כל סטודנט לכלכלה, כשנכנס לכיתה שלו ביום הראשון, כמעט לא משנה איזה קורס זה, הוא מתיישב בכיסא, נכנס המרצה, והמרצה כותב משפט קצר, קטן, עם כוח עצום. המרצה יכתוב על הלוח, נניח שכל הפרטים הם רציונליים. על פניו נשמע הגיוני, אם הייתי שואל כל אחד מכם האם הוא רציונלי, אני מניח שרובכם הייתם אומרים לי, ברור שאני רציונלי, וברור שההחלטות שאני עושה הן רציונליות, אבל המשפט הזה, המשפט הלכאורה פשוט הזה, כל הפרטים הם רציונליים, תומן בחובו המון המון כוח, ולמעשה כלכלנים מאוד מאוד אוהבים להניח שאנשים הם רציונליים, ועל ההנחות האלה בונים טילי טילים של מודלים, מחקרים ומסקנות. כלכלנים אוהבים להניח שבני אדם הם בעצם מחשבונים מאוד מאוד מתוחכמים, כל אחד מאיתנו יש לו בראש משוואות ואינטגרלים ונגזרות, ואם אתם שואלים בן אדם שאלה כלכלית, הבן אדם הזה יכול תוך שנייה לעשות חישובים שמחשב לא מצליח לחשב אותם בכזו מהירות, ולתת לכם איזושהי תשובה עקבית, סבירה והגיונית. בשנת 2005, פרופסור דניאל קנמן זכה בפרס נובל בכלכלה, והוא בעצם הוכיח שאנשים לא מתנהגים בצורה רציונלית, או לפחות לא מתנהגים בצורה רציונלית, כמו שכלכלנים אוהבים להניח, אהבו להניח למעשה, עד אותו רגע. זה זוכה פרס נובל השלישי בכלכלה שהבטחתי לכם. והוא בעצם מראה, זו עבודה שהוא ועמוס טברסקי זכו עליה בפרס נובל, הוא בעצם הראה שמה לעשות, לאנשים יש רגשות ותחושות ומחשבות, ויש לנו הרבה הרבה הטיות. אנחנו רוצים לחשוב שההחלטות שאנחנו עושים הן עקביות ומושלמות, אבל המוח שלנו הוא מוטה, והוא הראה בסדרת מחקרים מדהימה שאנשים ברוב המקרים לא מתנהגים בצורה עקבית, או לא מתנהגים באופן שבו היית מצפה שמתנהגו. אני תכף אתן לכם כמה דוגמאות להטיות האלה, אבל התחום מחקר הזה עשה רעידת אדמה מאוד מאוד רצינית בתחום של המחקר הכלכלי, ולמעשה בזכות העבודה של דניאל קנמן ועמוס טברסקי, נוצר תחום מחקר חדש, מרתק בעיניי, שנקרא כלכלה התנהגותית, אולי חלקכם כבר שמע עליו, והוא בעצם עושה איזשהו פיוז'ן, איזושהי התחה מאוד יפה בין הכלכלה לפסיכולוגיה. זה תחום שמשלב בתוכו גם כלכלה וגם פסיכולוגיה, כלומר תחום שמבין שמצד אחד, אנשים הם לא משוואות, אנשים הם לא מחשבונים, לאנשים יש תחושות ורגשות ודעות, ואם מישהו חותך אותי בכביש, אז אני אתנהג אחרת אם באותו בוקר הבן שלי בא ונתן לי חיבוק, או שבאותו בוקר, לא יודע, מערבתי עם אשתי כשיצאתי מהבית. אבל מצד שני, למערכות כלכליות גם יש חוקים, כשמורידים ריבית, מחירי האג"ח עולים, כי יש איזשהו חוק כלכלי שגורם לזה לקרות. אז לוקחים חצי פסיכולוגיה, לוקחים חצי כלכלה, שואלים אנשים שאלות, וראיתי מחקרים שתוך כדי ששואלים אותם, גם סורקים להם את המוח ב-MRI כדי לראות איזה אזור במוח נדלק להם, ובעצם בונים מודלים שמשלבים גם את הכלכלה וגם את הפסיכולוגיה, שהמטרה שלהם זה לחזות בצורה הרבה הרבה מדויקת, הרבה הרבה יותר מדויקת, איך אנשים מתנהגים ואיך אנשים מקבלים החלטות. זה תחום מרתק, הוא גם קצת מסוכן, כי מי שיכול להפיק ממנו הרבה הרבה תועלת, זה כל מיני גורמים כלכליים שרוצים לדוגמה לשכנע אותנו לקנות
כל מיני מוצרים, ויכולים להשתמש בהטיות האלה, לפעמים כנגדנו, זה יכול להיות גופים כלכליים, זה יכול להיות גופים פוליטיים ועוד אלף ואחד דברים. הזכרתי הטיות, הזכרתי שאנחנו לא חושבים בצורה עקבית ורציונלית במרכאות, או לפחות רציונלית כמו שכלכלנים אוהבים לחשוב, אז אני אתן לכם כמה דוגמאות להטיות האלה. אז לדוגמה, הכלכלנים מאוד אוהבים להניח שעוצמת הכאב שיש לי כשאני מפסיד 100 שקלים, שווה לעוצמת השמחה שיש לי כשאני מרוויח 100 שקלים. זו הייתה הנחה מאוד מקובלת בכלכלה. לא משנה אם הרווחתי או הפסדתי X שקלים, עוצמת הכאב שווה לעוצמת הסבל. ואחד הדברים הבסיסיים שהראה דניאל קנמן, היא שלאנשים יש שנאת הפסד. אנשים שונאים להפסיד. הוא אפילו הצליח לקמת את זה. הוא הוכיח שלא רק שאנשים שונאים יותר להפסיד מאשר הם אוהבים להרוויח, הוא הראה שאם אני מפסיד 100 שקלים, צריך לפצות אותי בערך בממוצע ב-220 שקלים, כדי שאני אחזור לאותה רמת הנאה, או כדי שאני אוכל להתאפס, להתאזן. במילים אחרות, הפער, היחס בין שנאת ההפסד לאהבת רווח, הוא 2.2. על כל שקל שהפסדתי, צריך לפצות אותי ב-2.2 שקלים, כדי שאני אתאזן. שנאת ההפסד הזאת של אנשים, למשל, יכולה להסביר למה אנשים לא ממהרים לעשות שינויים. כי כשאני עושה שינוי בחיים או בכל דבר אחר, במקום עבודה, בזוגיות, יש בזה איזשהו הפסד. וכדי שאני אעשה את השינוי, צריך להבטיח לי רווח מאוד מאוד גבוה, פי 2.5 רווח. הסיכוי לרווח צריך להיות כל כך גבוה יחסית להפסד, כדי שאני אסכים או ארצה לעשות את השינוי הזה. עוד הטעיה שהם הראו, יש הטעיה נוספת שנקראת אפקט הבעלות. אנשים נוטים להעריך מוצר יותר, אנשים מרגישים שמוצר שווה יותר כשהוא נמצא אצלם. לדוגמה, אם תשאלו בן אדם כמה הוא מוכן לשלם על רכב מסוים, כשהרכב לא שלו, כשהרכב יושב במגרש מכוניות, הוא יגיד נניח 50,000 שקלים, אם תשאלו אותו שבוע אחרי זה, אחרי שהוא כבר קנה את הרכב, כמה הוא מוכן לשלם על הרכב, הוא כנראה יגיד מספר גבוה יותר. זה תקף לרכב, זה יכול להיות גם תקף לכרטיס קולנוע. אם אני אשאל מישהו כמה שווה לך כרטיס קולנוע, והוא יגיד לי 40 שקלים, אחרי שהוא קנה את כרטיס הקולנוע, אני אשאל אותו את אותה שאלה, כמה שווה לך הכרטיס, הוא כבר ינקוב במספר יותר גבוה, 50, 60 וכו'. ההטייה הזאת מדברת על זה שאנשים יש להם מעריכים מוצר יותר, כשהוא נמצא כבר אצלם, כשהוא כבר בבעלותם. הטייה נחמדה נוספת שאפשר לנצל אותה כדי לגרום לנו לקנות יותר, זה שהמוח שלנו נוטה לחשוב באופן יחסי. קשה לנו להעריך דברים באופן אבסולוטי, כי המוח שלנו נולד או עוצב או התפתח במובן של השוואות. ויש איזה ניסוי מאוד יפה שעשו על פופקורן. התחלנו על דוגמה של בתי קולנוע, נמשיך עם בתי קולנוע. יש איזה דוכן שמוכר פופקורן, ונניח שיש רק שני גדלים, פופקורן קטן בסתם $2 ופופקורן גדול ב-$7. ובודקים כמה אנשים קונים מהפופקורן הזה והפופקורן הזה. נניח שקונים, לא יודע, 50% מהאנשים קנו את הפופקורן הקטן, 50% קנו את הפופקורן הגדול, ונניח שבעל בית הקולנוע רוצה להגדיל את המחירות של הפופקורן הגדול, כי יותר רווחי לו. כל מה שהוא צריך לעשות, זה להוסיף גודל ביניים של פופקורן, בוא נקרא לזה פופקורן בינוני, ולתת לו מחיר שקרוב ל-$7. $7 היה המחיר של הפופקורן הגדול. אז עכשיו יש שלושה גדלים של פופקורן, פופקורן קטן ב-$2, פופקורן בינוני נניח ב-$6.5, ופופקורן גדול ב-$7. אנשים כתוצאה מהשינוי הזה יקנו הרבה הרבה יותר פופקורן גדול. כמעט אף אחד לא יקנה את הבינוני, אלא יקנו את הגדול. כי מה שקורה, אנחנו לא באמת יודעים להעריך אם פופקורן קטן עולה 2 או פופקורן גדול עולה 7, אבל ברגע שאנחנו רואים שתי אופציות שהן מאוד מאוד קרובות, כל אחד יגיד לעצמו, יש לי כאן שתי אופציות, יש לי פופקורן בינוני ב-6.5, יש לי גדול ב-7, ברור שפופקורן גדול ב-7 עדיף על זה הבינוני, ובגלל שהמוח שלנו מתוכנת לחשוב באופן יחסי, מה שקורה כתוצאה מזה, זה שהרבה אנשים, במקום לקנות את הקטן או הבינוני, עדיפו לקנות את הגדול, והנה בעל בית הקולנוע במהלך שעלה לו 0 שקלים, הצליח להגדיל את ההכנסות ואת הרווחים שלו בצורה משמעותית. עוד שתי דוגמאות ככה להטיות האלה של המוח שלנו. למוח יש גם, יש לנו נטייה, זה נקרא אפקט ברירת המחדל.
יש לנו נטייה לא לשנות דברים, ויש ניסוי מאוד מאוד יפה, שנותנים דוגמאות למדינות שבהן שיעור תרומת האיברים הוא 90%, לעומת מדינות שבהן שיעור תרומת האיברים הוא רק 10%, וכשמשווים בין המדינות האלה ומנסים להסביר למה כאן תורמים איברים 90% וכאן תורמים איברים רק 10%, מגלים שההבדל המשמעותי בין המדינות זה רק מה הייתה ברירת המחדל. במדינות שבהן שיעור תרומת האיברים הוא מאוד גבוה, פשוט ברירת המחדל היא שכולם תורמים איברים, אלא אם כן הם מוכנים לוותר על, חותמים על זה שהם מוותרים על התרומה. ובמדינות שבהן יש שיעור נמוך של תרומת איברים, מה שקורה, אתה צריך להתנדב כדי לתרום את האיברים. ובגלל שאנשים, תדמינו לכם רגע טופס, יש לנו איזשהו טופס וצריך, יש הבדל מאוד גדול אם ה-V כבר מסומן וצריך להוריד את ה-V, או להפך, ה-V לא מסומן וצריך לסמן את ה-V. אנשים נוטים לא לשנות את ברירת המחדל. והטעיה נושא, הטעיה האחרונה שאני אדבר אליה לפני שאני חוזר לרציונליות, זה הטעיית החינם. אנשים, אולי אפילו אפשר להגיד, בייחוד בארץ, אוהבים חינם. וכשמציעים לאנשים דברים בחינם, זה גורם להם לשנות את ההתנהגות באופן מאוד מאוד קיצוני אולי, יחסית למה שהיינו מצפים. יש איזה ניסוי מאוד יפה שעשו באיזושהי חנות ספרים, שבה הציעו מבצע שאתה קונה ספר, חנות אינטרנטית, ואתה מקבל משלוח בשקל. ובדקו כמה אנשים מזמינים ספרים. אחרי שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שיפרו את המבצע ואמרו עכשיו המשלוח יהיה חינם. לכאורה, ההבדל בין משלוח שעולה שקל לבין משלוח שחינם לא מאוד גדול, זה כולה שקל, זה לא אמור להשפיע על ההתנהגות של האנשים. אבל עצם העובדה שהמשלוח היה חינם, משהו במוח שלנו מדבר אלינו אחרת כשאנחנו שומעים את המילה חינם, וכתוצאה מזה הרבה יותר אנשים הזמינו ספרים, או הרבה יותר ממה שהיינו מצפים, יחסית למבצע הזה של השקל. אז נתתי לכם כאן כמה דוגמאות לכל מיני הטיות שהמוח שלנו עושה, שאנחנו לא תמיד מודעים אליהם, שיוצרים למעשה איזשהו קונפליקט, שגם מאפשר לפוליטיקאים או לבעלי עסקים, או למי שזה לא יהיה לנצל ככה כל מיני חולשות שלנו, וכבר סיפרתי לכם על התחום מחקר הבאמת מרתק, שאני ממליץ למי מכם שזה עניין אותו, ככה לחפש עליו בגוגל שנקרא כלכלה התנהגותית. בכל זאת, כדי להמשיך הלאה בהרצאה שלי, אני אצטרך להגדיר מה זו רציונליות, כי אנחנו הולכים להמשיך ולהניח בהמשך ההרצאה שהפרטים, האנשים מתנהגים באופן רציונלי, וההגדרה כאן שבחרתי זה ההגדרה של פרופסור ישראל אומן, והיא הגדרה שאני מקווה שכולכם תסכימו איתי, שהתנהגות של אדם היא רציונלית, אם בכל פעם שהוא נדרש לעשות איזושהי בחירה, הוא בוחר את האפשרות הכי טובה מבחינתו, כלומר האפשרות שמקדמת את המטרות שלו בצורה הטובה ביותר. אני בטוח שכולכם תסכימו איתי שההגדרה הזאת היא די הגיונית, שלהתנהג באופן רציונלי זה אומר בכל שלב ושלב לבחור את האפשרות שמקדמת את האינטרסים שלך בצורה הטובה ביותר, וזו באמת הנחה סבירה ומשתמשים בה, סליחה, הגדרה סבירה וזו הגדרה שאנחנו משתמשים בה, אבל צריך לזכור שההגדרה הזאת היא טיפה בעייתית. אני יכול באמצעות ההגדרה הזאת להוכיח לכם שמעשים שכולכם תסכימו איתי שהם לא רציונליים, להוכיח לכם שהם רציונליים. שתי דוגמאות שאני בטוח שכולכם תסכימו איתי שהם דוגמאות להתנהגויות לא רציונליות, זה מחבל מתאבד או רצח ראש ממשלה. אני בטוח שאם אני אשאל כל אחד מכם, אתם תגידו לי, זה לא התנהגות רציונלית. אבל שימו לב איך אני יכול להוכיח לכם תוך רגע שההתנהגות הזאת היא רציונלית לפי ההגדרה שנתתי לכם עכשיו. אם נניח אותו מחבל מתאבד, המטרה שלו בחיים זה הקמה של מדינה פלסטינית, והוא מאמין, הוא באמת מאמין, שהדרך הכי טובה לגרום לזה לקרות, או לעורר לזה מודעות, זה ללכת בתוך קהל של אנשים, לשים עליו פצצה ולהתפוצץ. אז ההתנהגות שלו היא רציונלית, כי הוא באותה נקודת זמן, באמת בחר את האפשרות שבה הוא מאמין, שהיא מקדמת את המטרה שלו בצורה הטובה ביותר. גם רצח ראש ממשלה הוא אותו דבר. אם יגאל עמיר מאמין שהסכמי אוסלו זה הדבר הגרוע ביותר שקרה למדינת ישראל, והדרך היחידה לעצור אותם זה לרצוח ראש ממשלה, אז רצח ראש ממשלה מבחינתו זה מעשה רציונלי. עכשיו, אלה כמובן דוגמאות קיצוניות, ואני נותן אותם לא כקונטרה להגדרה שהרגע הגדרתי אתכם, אלא כדי להזכיר לכם שההגדרה הזאת היא לא מושלמת, אבל היא בסדר, זו הגדרה בסדר, ועם ההגדרה הזאת אנחנו נמשיך להשתמש. נמשיך להשתמש בהמשך ההרצאה. טוב, אז מה זה משחק?
תורת המשחקים עוסקת במשחקים, השאלה הראשונה היא מהו משחק. אז משחק זה כדורגל, ומשחק זה שחמט, ומשחק זה מונופול, ופוקר וכו', אבל זו הגדרה מאוד מצמצמת מבחינת תורת המשחקים. מבחינת תורת המשחקים, משחק זה כל מצב, כל דינמיקה, כל סיטואציה, שבה יש כמה אנשים, חברות, מדינות שצריכות לקבל החלטה, וההחלטה של כל אחת מהן משפיעה על שאר מקבלי החלטות. זה משחק. יש כל מיני סוגים של משחקים. משחק יכול להיות מצב שבו, שכל שחקן בוחר פעולה, הוא לא יודע מה אחרים בחרו, או משחק שבו כל שחקן רואה מה אנשים האחרים עשו במשחק ומגיב בהתאם. לדוגמה, מכרז מעטפות סגורות שעושות חברות ממשלתיות, לעומת מכרז דינמי, כמו שיש באיביי, שאתה כל הזמן רואה מה אנשים האחרים הציעו ואתה משפר את ההצעה שלך בהתאם. משחק יכול להיות חד פעמי, או חוזר על עצמו כמה פעמים. לדוגמה, חנות שצריכה לקבוע מחירים, תתנהג אחרת אם היא ממוקמת באזור של תיירים, ואז היא יודעת שהיא יכולה קצת לדפוק את הלקוחות שלה, כי התייר בא, קונה פעם אחת ויותר לא רואים אותו, או חנות שממוקמת באיזשהו אזור מגורים, ואתה יודע שהלקוחות שלך הם לקוחות קבועים, ואז אתה צריך לקבוע את המחירים שלך בצורה אחרת. יש משחקים שנבדלים זה מזה ברמת האינפורמציה שיש לשחקנים. לדוגמה, במונופול, כל השחקנים, יש להם מידע זהה כל הזמן. כולם רואים את אותו דבר, ואין משהו שמישהו יודע ואחר לא יודע. לעומת פוקר, שבו יש לי קלפים, חלק מהקלפים לפחות הם מוסתרים, ואף אחד לא רואה אותם. אז אני חוזר שוב, משחק זה כל מצב, דינמיקה, סיטואציה, שבה יש כמה שחקנים, כמה מקבלי החלטות, כל אחד צריך לקבל החלטה, וההחלטה של כל אחד משפיעה על על המצב, על התועלת של שאר השחקנים. באופן כללי, כל משחק אני יכול לחלק לכם לשלושה מרכיבים. בכל משחק יהיו משתתפים, משתתפים אלה השחקנים. לכל שחקן יהיה פעולות, אנחנו קוראים לזה אסטרטגיות, מה הוא יכול לעשות. ולמשחק יש תוצאות, יש כללים שמכתיבים שאם שחקן א' עשה כך וכך, שחקן ב' עשה כך וכך, אז התועלת של כל אחד מהשחקנים תהיה 80, 40, 300. שימו לב שלפעמים בתורת המשחקים משתמשים במילה תשלום במקום תועלת, אלה מילים נרדפות. תשלום זה פשוט תרגום של מושג באנגלית payoff, אז כשאני אגיד תשלום או תועלת, הכוונה תהיה אותו דבר. ובואו ניתן ישר דוגמה. זו דוגמה שאני מאוד מחבב, אני קורא לה משחק החשבון הסופי. זה משחק שהרבה, ואולי כל חברות התשתית בארץ נתקלות בו, כאן נתתי דוגמה את נתיבי ישראל, אבל זה כמובן לא רק. דמיינו שיש לכם חברת תשתית, פרסמה מכרז, ביצוע פרויקט, זכה קבלן, הפרויקט נבנה, סיימנו לבנות את הפרויקט, השר כבר היה, גזר את הסרט, כולם שמחים, נשאר להתחשבן באופן סופי עם הקבלן, הקבלן צריך לקבל את הכסף. אז הקבלן עושה חשבון סופי, מביא תוכניות, מחשבים כמויות, הכל טוב ויפה, ובסוף צריך להגיע לאיזשהו מספר סופי. ומה לעשות בחיים כמו בחיים? לפעמים יש מחלוקות על כל מיני סעיפים, הבטן לא היה כך וכך, האפר לא היה כך וכך, הארץ יותר ברזל, פחות ברזל, אתה עיכבת אותי, אני עיכבתי אותך, ומתחילים להידיין. אני כמובן הולך לפשט את המשחק הזה מאוד מאוד, אז בדוגמה שנתתי יש לנו שני שחקנים, השחקן הראשון זה חברת התשתית, נניח נתיבי ישראל, והשחקן השני זה הקבלן. מה האסטרטגיות בדוגמה שלי? אז בוא נניח שלנתיבי ישראל יש רק שתי אסטרטגיות. היא יכולה להיצמד להוראות של החוזה ממש בדייקנות, אם כתוב שלא מגיע לך וכל האחריות עליך, אז כל האחריות עליך ואתה לא תראה ממני יותר שקל, או שאפשר קצת לבוא יותר לקראת הקבלן, אולי אפילו ללכת לאיזשהו כיוון של הסכם פשרה, כדי, מה שנקרא, לסגור את ההתחשבנות הסופית. בוא נניח שלקבלן יש שתי אסטרטגיות, הוא יכול להחליט שהוא הולך להיכנס ולא לוותר והולך לתבוע, מצד שני אפשר גם להניח שהוא גם מוכן ללכת לכיוון של הסכם פשרה ומוכן לא לתבוע. אני רוצה שאנחנו ננתח את הסיטואציה הזאת בראי של תורת המשחקים, ואולי אפילו יהיה לנו מזל ואנחנו נוכל לקבוע מה יקרה בסוף, כלומר איזה אסטרטגיה יבחר כל שחקן, ויותר מזה, אולי לראות מה המשמעות של התוצאה שקיבלנו, והאם אפשר לשפר. תסכימו איתי מבחינת התוצאות, שיש במשחק הזה ארבע תוצאות. נתיבי ישראל יכולה לבחור בפרשנות קשיחה או גמישה של החוזה, והקבלן יכול לבחור אם הוא תובע או לא תובע. לכן יש סך הכל ארבע תוצאות, כמו שאתם רואים כאן. השאלה המעניינת היא, זה איך כל אחד מהשחקנים
מדרג את התוצאות. לדוגמה, האם תוצאה 1 עדיפה מתוצאה 2 לנתיבי ישראל, או שנתיבי ישראל דווקא מעדיפה את תוצאה 4. עכשיו צריך קצת להניח כאן הנחות, בואו נניח הנחות, אתם תראו שהן הן די מתיישבות עם המציאות. אז השאלה שאני שואל זה איך נתיבי ישראל מדרגת את התוצאות. תסכימו איתי שהדבר הכי טוב מבחינת נתיבי ישראל, זה שהיא נצמדה להוראות החוזה, לא ויתרה בשקל, בסופו של דבר יש עדיין חברי ועדות מכרזים, חברי ועדות שינויים הנדסיים, שיכול להיות שבעתיד יצטרכו לתת הסברים על ההחלטות שלהם, למה ויתרתם לקבלן הזה ולא ויתרתם לקבלן אחר, אבל החוזה אומר שמותר, החוזה אומר שאסור. אז הכי טוב מבחינת נתיבי ישראל, לאמץ פרשנות קשיחה, ממש מילה מילה מה שכתוב בחוזה, ושהקבלן לא יתבע אותה. לעומת זאת, התוצאה הכי גרועה מבחינת נתיבי ישראל, זה שהיא, לא רק שהיא באה לקראת הקבלן וישרה לו כל מיני תשלומים שאולי הם לא לפי החוזה אחד לאחד, ובכל זאת הקבלן תבע אותה. שתי התוצאות הנוספות, אני מניח כאן, וזו הנחה, אפשר לשנות את ההנחה, שלנהל הליך משפטי זה מורכב, זה ארוך, זה סבוך, יש לזה עלויות, ולכן אני מניח שהנתיבי ישראל מעדיפה כן לבוא קצת לקראת הקבלן, כלומר ללכת לאיזשהו הסכם קשרה אם הוא מבטיח לו לתבוע אותה, ושזה עדיף מאשר בכל זאת לדבוק בהוראות החוזה והוא תובע אותה. כי שוב, ההנחה שלנו שהליך משפטי 3, 4, 5, 6, 7 שנים, עד שאתה רואה את הכסף ומסיים את ההתחשבנות, פשוט חבל על הזמן, עדיף לבוא קצת לקראת. בואו ניקח את ההבנה הזאת, ונחזור חזרה לטבלה הזאת, אנחנו קוראים לה מטריצה שראינו לפני רגע. אתם רואים שמבחינת נתיבי ישראל, היא מקבלת תועלת 4, זה המשבצת הימנית העליונה, אם היא דבקה בהוראות החוזה, והקבלן לא תובע אותה, זה המשבצת הימנית העליונה, תועלת 4. לעומת זאת, תועלת 1, תועלת הכי נמוכה, במשבצת השמאלית התחתונה, כשהיא באה לקראת הקבלן, והוא בכל זאת תובע אותה. אותו ניתוח בדיוק אפשר לעשות גם לגבי הקבלן. איך הקבלן מסתכל על תוצאות המשחק? אז מבחינת הקבלן, אני שוב, בגלל שאני מניח שלנהל הליך משפטי ולחכות לכסף 7-8 שנים, זה לא דבר טוב גם מבחינת הקבלן, אני מניח שהדבר הכי טוב מבחינתו, זה באמת לסגור את הסכם הפשרה. שענתי, תאשר לו כל מיני תשלומים שאולי הם לא מסתדרים בדיוק מבחינת החוזה, אבל לא ללכת לבית משפט. לסגור ולקבל אולי קצת פחות כסף, אבל לקבל אותו היום. הדבר הכי גרוע מבחינת הקבלן, שהוא גם לא הלך לבית משפט, וגם נתי לא ישרה לו שקל מעבר לחוזה. ושתי התוצאות באמצע, אני מניח שהדבר השני הכי טוב לו, זה שנתי בא לקראתו והוא תובע, וקצת פחות טוב מזה, זה שלא בנו לקראתו והוא בכל מקראתו. אפשר את אותו דבר לעשות גם לקבלן, אתם רואים, המשבצת הכי טובה לקבלן זה המשבצת הימנית התחתונה, ראינו את זה לפני רגע, והתוצאה הכי גרועה לקבלן זה המשבצת הימנית העליון. בואו ניקח את הדירוג הזה של קבלן ושל נתי ונשים אותם על אותה טבלה, אז אנחנו מקבלים מה שאנחנו אוהבים לקרוא לזה בתורת המשחקים, מטריצת תשלומים. זאת טבלה, מטריצה, שמתארת את הדינמיקה או את האסטרטגיה בין כל השחקנים. השאלה הנשאלת היא, השאלה המעניינת היא, זה איך לפי דעתכם ייגמר המשחק? באיזה אחת מן המשבצות באמת נקבל מה שאנחנו קוראים לו שיווי משקל? אדוארד, אם אתה יכול להעלות את השאלה הראשונה, תנסו כל אחד מכם להסתכל על זה רגע ולחשוב באיזה משבצת ייגמר המשחק, תכף אדוארד יעלה לכם את ה... כמובן, כמובן, רק שנייה, אני מפעיל את זה. עכשיו. תקחו לכם כמה שניות ותנסו לדמיין לכם איך לפי דעתכם, באיזה משבצת ייגמר המשחק. יש לנו תוצאות, אדוארד? עוד מעט. אוקיי. אוקיי,
אני סוגר. ואני... בואו נראה מה הקהל מצביע. אז רובכם באופן מאוד מאוד מובהק, מאמינים שמה שנקבל זה התוצאה שאני מסכים שהיא מאוד הגיונית בנסיבות של העניין, שבאמת תיסגר איזשהו הסכם פשרה בינינו, בין נתי לבין הקבלן. אתם רואים, רובכם בחרתם שנתי מאמצת פרשנות גמישה והקבלן לא תובע, כלומר, חשבתם שהמשחק יסתיים במשבצת הימנית התחתונה. מבחינת, כשאני מסתכל על המטריצה, זה באמת נראה לי הגיוני, אבל בואו נראה מה תורת המשחקים אומרת. אני מזכיר לכם שאני רוצה למצוא שיווי משקל במשחק. מה זה שיווי משקל? דרך אגב, זה שיווי משקל שאנחנו קוראים לו שיווי משקל נאש, על שמו של ג'ון נאש, הוא זה שהמציא את המושג הזה, על סמך הפיתוחים, זה חלק מהסיבות שבסוף קיבל פרס נובל בכלכלה. וההגדרה לשיווי משקל נאש היא שפתרון המשחק, שיווי משקל נאש, הוא מצב שבו אף שחקן לא מתחרט על הבחירה שלו. כלומר, שאף שחקן לא קם בבוקר ואומר לעצמו, איזה מטומטם הייתי. אם הייתי יודע שהשחקן השני יבחר את מה שהוא בחר, היה כדאי לי לשנות את הבחירה שלו. אם מישהו מתחרט על הבחירה שלו, זה לא שיווי משקל, כי אז מה שהוא יעשה, הוא יקום למוחרת בבוקר ויבחר משהו אחר. אז שיווי משקל זה מצב שבו אף אחד לא מתחרט על הבחירה שלו, שכולם מרוצים עם הבחירה שלהם ולא היה כדאי להם לשנות את האסטרטגיה שלהם. בואו ננסה לחפש שיווי משקל נאש במשחק שלנו. ואני טוען שבניגוד לתחזיות שלכם, אנחנו דווקא נקבל ששיווי משקל נאש מתקבל במשבצת השמאלית העליונה, כשנתי מאמצת פרשנות קשיחה והקבלן תובע. ובואו תראו למה. אני טוען שזה שיווי משקל נאש, כלומר שזה מצב יציב, אף אחד לא מתחרט על הבחירה שלו. תסתכלו על נתיבי ישראל, היא כרגע מרוויחה תועלת של 2. אם היא תשנה את האסטרטגיה שלה ותעבור מקשיח לגמיש, היא תקבל תועלת 1. אז נתיבי ישראל לא מתחרטת. באמת כדאי לה להישאר בקשיח. אם הקבלן תובע אותה, אין לה שום סיבה ללכת לאסטרטגיה הגמישה, היא תישאר בקשיחה. זה נכון גם לקבלן. הוא כרגע, כשהוא תובע, הוא מקבל 2. אם נתיבי ישראל תדבק באסטרטגיה הקשיחה שלה, לא כדאי לו לא לתבוע, כי אז במקום 2 הוא יקבל 1. כלומר, המצב של המשבצת הצהובה הוא שיווי משקל נאש. לאף שחקן לא כדאי לשנות את הבחירה שלו, וזה שיווי משקל. עכשיו, רובכם חשבתם שהמשבצת הכחולה היא שיווי משקל, ובצדק, מה שעבר לכם בראש, תראה, זו המשבצת שהיא כמעט הכי טובה לכולם, וזה כאילו מאוד מאוד כואב הלב שדווקא נבחרה המשבצת הצהובה ולא המשבצת הכחולה. אבל המשבצת הכחולה, שימו לב, היא לא שיווי משקל, כי כרגע נתי מרוויחה 3, ואם היא יודעת שהקבלן לא מתכוון לתבוע אותה, אז במקום לבחור בגמיש היא תבחר לקשיח, ואז במקום לקבל 3, היא תקבל 4. לכן המשבצת הכחולה היא לא שיווי משקל, למרות שאתם אומרים לי, המשבצת הצהובה היא הזויה, כל אחד מרוויח מעט, כדאי לשניהם לשתף פעולה ולעבור למשבצת הכחולה. ובאמת נשאלת השאלה, איך יוצרים את שיתוף הפעולה הזה? אנחנו קיבלנו שיווי משקל, הצהוב, שהוא לא יעיל, כי יש משבצת אחרת, הכחולה, שהיא יעילה הרבה יותר. אז הדרך לפתור את הבעיה הזאת, השוק הפרטי כבר גילה אותה מזמן, וזה המשחק החוזר. תדמיינו שבמקום נתי היה מדובר בחברה פרטית שמתקשרת עם קבלן. אם הקבלן עושה לה בעיות, ותובע אותה, ומציק לה, פשוט פעם הבאה, היא לא תתקשר איתה, או לא תיקח אותו לעבודה. ולכן, מראש, הקבלן, כשהוא שוקל את שיקולה, הוא לוקח בחשבון לא רק את אותו סיטואציה ספציפית, את אותו פרויקט ספציפי, אלא מבין שאם הוא יעשה בעיות למזמין, הוא לא יקבל עבודות עתידיות, ולהפך, גם המזמין מבין שאם הוא לא יתנהג יפה ולא ישלם לקבלן כמו שצריך בפרויקט הספציפי הזה, ויתחשבן איתו על כל שקל ולא יתפשר איפה שאפשר להתפשר, אז הקבלן לא ירצה לעבוד איתו בפעם הבאה. הבעיה היא שחברות התשתית הן בדרך כלל חברות ממשלתיות. חברות ממשלתיות כפופים לחוקים ולכללים ולחוק חובת המכרזים והתנהגות בתום לב ואלף ואחד דברים שהם חשובים, אני חלילה לא מוריד מחשיבותם. ואני כנתיבי ישראל לא יכול פשוט להחליט שמחר בבוקר קבלן משה עשה לי בעיות ולא היה לי נעים לעבוד איתו ואני לא אעבוד איתו יותר. זה לא אומר שאי אפשר לעשות את זה, יש דרכים לעשות את זה, והחברה היום, גם בשיתוף משרד התחבורה וגם משרד הביטחון, מנסים למצוא איזשהו פתרון שיעמוד גם בכללים וברגולציה ובחוק, ודרך
ומה שמנסים לחשוב לעשות, זה לעשות אולי איזשהו ציון איכות לכל קבלן, שציון האיכות הזה ישקף בין השאר את ההתנהלות בכל אחד ואחד מהפרויקטים, ואז קבלן ידע, וגם על החברה תהיה איזושהי אחריות, שמערכת יחסים טובה בפרויקט ספציפי, תשפיע גם על הפרויקטים הבאים, ולהפך, אם פרויקט מסוים לא משחקים יפה בארגז החול, יש לזה השפעה לפרויקטים עתידיים, ועל ידי זה בעצם יוצרים קשר בין פרויקט מסוים לבין שרשרת הפרויקטים הבאים, ובעצם מפסיקים להסתכל על כל פרויקט כמשחק חד פעמי, ועוברים למה שנקרא משחק חוזר. דרך אגב, הזכרתי מקודם את פרופסור ישראל אומן, אחת הסיבות בגינן קיבל פרס נובל לכלכלה, זה באמת על הפיתוחים שלו בתחום של, של המשחקים החוזרים. זו הייתה דוגמה בנושא של שיווי משקל נש, באיזושהי סיטואציה שהרבה חברות תשתית ובנייה נתקלות בה. אם רציתי להדגים לכם את המושג של שיווי משקל נש, להראות לכם ששיווי משקל נש הוא לא בהכרח מביא לתוצאה יעילה, ואפילו ניסיתי לתת לכם איזשהו פתרון אפשרי לאיך אפשר לתקן את העיוות הזה שלנו. אני רוצה לתת לכם דוגמה פופולרית מאוד נוספת, בתחום של מכרזים. תורת המכרזים זה ענף מאוד מאוד חשוב של תורת המשחקים, שצובר פופולריות רבה מאוד. בעצם היום בכל מכרז גדול ומורכב של המדינה, בדרך כלל השתתפו גם אנשים של תורת המשחקים, מתוך ההבנה שאם בונים מכרז בצורה טובה, מקבלים גם תוצאות שהן טובות, לא רק צד של המזמין, אלא גם לצד של השחקנים, ודוגמאות מהזמנים האחרונים, מהשנים האחרונות, זה מכרז הסלולר שעשה משרד התקשורת, ומכרז הביטוח הסיעודי מלפני כמה שנים. אז אני רוצה לתת לכם דוגמה. בוא נניח שיש פרויקט שיוצא למכרז, והעומדן שלו הוא 1,000 שקלים, ונניח שיש שני מציעים פוטנציאליים במכרז. יש את קבלן אחד, לבצע את הפרויקט עולה לו 700 שקלים, ויש קבלן שני, שלבצע את הפרויקט עולה לו 800 שקלים. כל אחד מהקבלנים צריך להגיש הצעה, נניח שיש תיבת מכרזים כזאת, וצריך לקחת מעטפות, לרשום בה למעטפה כמה כסף אתה מוכן בשביל לבצע את הפרויקט, לשים במעטפה, בוא נניח לשם הנוחות שמציעים הצעות בשקלים שלמים, ומגיע מועד פתיחת ההצעות, מגיע הלשכה המשפטית, פותחת ההצעות, ובוחרים בקבלן שהציע את ההצעה הזולה ביותר. אז התרחיש הזה שתיארתי לכם עכשיו נקרא, במונח המקצועי זה מכרז מחיר ראשון, בוחרים בקבלן שהציע את ההצעה הזולה ביותר, והוא מקבל בתמורה את הצעת המחיר שלו, מכרז רגיל לחלוטין. בואו נניח בשלב ראשון שכל קבלן מכיר את מבנה העלויות של הקבלן האחר. כלומר, הקבלן הראשון יודע שהקבלן השני העלות פרויקט היא 800, והקבלן השני יודע שעלות ביצוע הפרויקט לקבלן הראשון היא 700, כי הם עבדו ביחד, כי יש להם ניסיון, כי הם מכירים טוב אחד את השני, 1,001 דברים. בואו נניח כרגע את ההנחה הזאת, זה נקרא אינפורמציה מלאה, ואני שואל אתכם, מה יהיה שיווי משקל נש? ובפרט, אדוארד, אם אתה יכול להעלות את השאלה השנייה, אני שואל אתכם, מה לפי דעתכם תהיה הצעה זוכה במכרז? שוב, קבלן ראשון עולה לו לבצע את הפרויקט 700, קבלן שני עולה לו לבצע את הפרויקט 800, וכל אחד מהקבלנים מכיר את מבנה העלויות של האחר. מה לפי דעתכם תהיה ההצעה הזוכה במכרז? עד במקביל, יש שאלה לענות עליה. אוקיי. שואלים אותי כאן, האם במשחק חוזר יהיו אופציות אחרות? אז למעשה, אחד הדברים שהראו במשחק חוזר, שלא רק שאפשר להגיע למשבצת הטובה יותר, זו הכחולה, 3-4, אלא אפשר לנסח מערכת כזו של אסטרטגיות, שאפשר יהיה להגיע בה לכל אחת מהמשבצות האחרות. כלומר, משחק חוזר מאפשר לנו
אם מנסחים את האסטרטגיות בזהירות, לא רק להגיע למשבצת הכחולה או הצהובה, אלא גם לכל אחת משתי האסטרטגיות האחרות שלו, כל אחת מהתוצאות האחרות שלו צבענו להם. זה פשוט השאלה איך מגדירים את איך מגדירים את האסטרטגיות, אבל בפירוש אפשר להגיע גם לתוצאות אחרות. טוב, אתה סוגר לנו את הסקר, אדור. בוא נראה מה אמרתם. ואני מעצק לתוצאות. אז יש כאן רוב ל-700, שעלות ביצוע הפרויקט יהיה 700, יש כאן מקום שני 800, ומקום שלישי 750. בואו נראה. אני חוזר, השאלה שלי היא מה יהיה שיווי משקל נאש. עכשיו, אני סתם, רק כדי לתרגל את המושג, אני לא אומר שזה שיווי משקל, כן? זה לא, אני לא אמרתי שזה שיווי משקל. בואו נדמיין שכשפתחנו את ההצעות בטבע, הקבלן הראשון הציע 750, והקבלן השני הציע 850. ואני רוצה שנבדוק האם הדבר הזה זה שיווי משקל. האם? שימו לב שמה שיקרה שקבלן אחד יזכה במכרז, ויקבל 750 שקלים, כי אלה כללי המכרז. שימו לב שזה אומר שהוא ירוויח 50. למה? 750 הוא קיבל, לפני רגע אמרנו שהפרויקט עולה לו 700, ולכן הוא מרוויח 50. האם זה שיווי משקל? אני טוען שלא. למה? כי קבלן אחד אומר לעצמו, אם הייתי יודע שקבלן 2 היה מוציא 850, הייתי יכול להרוויח יותר. איך? הייתי יכול, לדוגמה, להציע 760, 780, 800, 820, ואז עדיין לזכות בפרויקט, אבל להרוויח יותר. לכן המצב התיאורטי הזה שהראיתי לכם הוא לא שיווי משקל. בואו ניקח דוגמה אחרת. האם המצב הזה הוא שיווי משקל, שקבלן אחד מציע 800, קבלן שני מציע 801. שימו לב שכתוצאה מזה קבלן אחד יזכה בפרויקט, יקבל 800 שקלים, וירוויח 100, כי הפרויקט עולה לו 700. האם זה שיווי משקל? קבלן 2, כמובן שאין לו, הוא לא מתחרט על הבחירה שלו. כדי לזכות בפרויקט הוא צריך לנצח את קבלן 1, כלומר להציע פחות מ-800, וזה לא שווה לו, כי העלויות שלו זה 800. האם קבלן 1 יכול לשפר את מצבו? האם הוא מתחרט על מה שהוא עשה? והתשובה היא לא. אם הוא יציע 801, 2, 803, הוא לא יזכה בפרויקט. ואם הוא יציע פחות מ-800, חבל, הוא עדיין יזכה בפרויקט, אבל יקבל פחות כסף. לכן המצב הזה, שבו קבלן אחד מציע 800 וקבלן 2 מציע 801, הוא שיווי משקל נאש. ובאמת, הפרויקט הסתיים, המכרז הסתיים, קבלן אחד יקבל את העבודה, והחברה תשלם 800 שקלים תמורת ביצוע הפרויקט. זה שיווי משקל. כל זה זה טוב, נחמד ויפה, אולי לא חידשתי לכם שום דבר, אבל אני רוצה שננסה את... רק שאלה, יש שאלה בצ'אט, שואלים, האם במצב זה לא יהיה תיאום בין שני הקבלנים לקבל תוצאה מיטבית? זו שאלה נהדרת, כי תורת המשחקים מניחה שאין שיתוף פעולה בין השחקנים. יש תחום אחר של מחקר שנקרא משחקים שיתופיים, שמדבר על מצבים שבהם השחקנים משתפים ביניהם פעולה. כרגע אנחנו מניחים שהשחקנים לא משתפים פעולה. דרך אגב, אם הם היו משתפים כאן פעולה, הם היו יכולים, קבלן אחד היה מציע מיליארד, קבלן שתיים היה מציע מיליארד ואחד, קבלן אחד היה זוכה, והם היו אחרי זה מעבירים צ'ק ביניהם. ואז, מה שנקרא All Hell Breaks Loose, אלוהים יודע איזה תוצאה יותר מתקבלות. כרגע אנחנו מניחים שאין שיתוף פעולה. אני רוצה להציע לכם מכרז מסוג אחר. מכרז מחיר ראשון, כולכם מכירים, המכרז הרגיל. אני רוצה להציע לכם מכרז אחר שישמע לכם אולי בהתחלה קצת מוזר. עדיין, הזוכה במכרז זה הקבלן שהציע את הצעת המחיר הזולה יותר, אבל הוא מקבל תמורת ביצוע הפרויקט את הצעת המחיר השנייה בגובה. כלומר, אם אני הצעתי 50 והיריב שלי הציע 70, אני זוכה בפרויקט, אבל מקבל תמורת ביצוע עבודה 70 שקלים. עדיין נניח שכל קבלן מכיר את מבנה העלויות של הקבלן האחר, ובואו ננסה לחפש כאן שיווי משקל נאש במקרה הזה. אני רוצה שנסתכל על מצב שבו כל קבלן הציע, שם בטבע את עלות הפרויקט עבורו. כלומר שקבלן אחד שם בטבע 700, וקבלן 2 שם בטבע 800. לפי חוקי המכרז, קבלן אחד יזכה בפרויקט ויקבל 800, כי זו הצעה שנייה בגובה. ירוויח 100. האם זה שיווי משקל? בואו נראה. קבלן 2 לא יכול הרי לזכות בפרויקט. כדי לזכות בפרויקט הוא צריך להציע פחות מ-700, אז הוא גם ככה לא זוכה. קבלן 1, האם הוא מתחרט?
אם הוא היה מציע יותר מ-800, הוא לא היה זוכה בפרויקט, לא כדאי לו. אם הוא יעלה קצת או יוריד את ההצעה שלו, זה גם לא ישנה, כי בין אם הוא יציע 720, או יציע 680, או יציע 750, זה לא משנה. הוא עדיין יזכה בפרויקט, ועדיין יקבל 800 שקל, כי הוא לא מקבל את ההצעה שלו, אלא את ההצעה השנייה בגובה. ולכן המצב הזה הוא שיווי משקל נש. עכשיו, התוצאה הזאת שקיבלנו היא לא תוצאה מקרית. אני מבטיח לכם, יש משפט שאומר שבמכרז מחיר שני, האסטרטגיה הכי הכי טובה לך היא להציע, היא לחשוף את הערך האמיתי, כלומר להציע במכרז כמה שהמוצר שווה לך באמת. אני מבטיח לכם שאם מוצר שווה לכם 50 והמכרז הוא מכרז מחיר שני, 50 זה ההצעה הכי טובה שאתם יכולים לתת. כל הצעה אחרת לא תשפר את מצבכם. היא אולי במקרה הגרוע תיתן לכם בדיוק את אותו רווח, אבל לא תשפר את המצב שלכם. וזה נכון, לא משנה כמה שחקנים יש וכמה אסטרטגיות. ובגלל התכונה הזאת, ועוד תכונה שאני רגע אראה לכם בהמשך, מכרז מחיר שני הופך להיות מאוד מאוד פופולרי. חברות ענק כמו גוגל ואיביי משתמשות במכרז מחיר שני. מי מכם שסוחר באיביי רואה שכשאתה מציע הצעה למוצר באיביי, אתה אף פעם לא משלם את ההצעה שלך, אלא אתה משלם את ההצעה השנייה, כלומר ההצעה הזאת, אם זכית במוצר, את ההצעה שהייתה מתחתיך. וגם גוגל, כשהם מוכרים מילות חיפוש, נגיד אתה, יש לך בעל בית מלון, ואתה רוצה שכותבים בית מלון, יקפוץ התוצאה שלך, הם מוכרים את מילות החיפוש האלה במכרז של מחיר שני. עכשיו, לפני שנייה אמרתי לכם שמכרז שני הוא מדהים ונהדר ומושלם, וחברות ענקיות משתמשות בו, אבל אם תשימו לב, בשני המכרזים קיבלנו תוצאות דומות, גם במכרז מחיר ראשון וגם במכרז מחיר שני, הזוכה במכרז היה קבלן מספר 1, הרווח של הקבלן הזוכה היה 100, ועלות ביצוע הפרויקט לחברה הייתה 800. אז לפני רגע הפלגתי כאן בשפחים, ואמרתי לכם שהמכרז הזה הוא מושלם ומצוין. לכאורה אין שום הבדל בין שני המכרזים. מה אכפת לי? לחשוף את הערך האמיתי, לא לחשוף את הערך האמיתי, התוצאות של המכרז הם אותו דבר. ולמעשה, למכרז מחיר שני יש יתרון אדיר. איפה הוא בא לידי ביטוי? אנחנו עד עכשיו הנחנו שכל קבלן מכיר את מבנה העלויות של הקבלן האחר. וזו ההנחה די מרחיקת לכת. בדרך כלל, כשאני מציע באיביי או אני מתחרה מול מישהו אחר, אני לא מכיר את מבנה העלויות שלו. כלומר, האינפורמציה היא לא מלאה. ובמקרים של אינפורמציה לא מלאה, מכרז מעטפות או מכרז מחיר ראשון הופך להיות מסוכן. זה הופך להיות מכרז של הימורים. אם אני לא יודע אם לקבלן השני זה, אם נניח אני קבלן מספר 1, ולי עולה לבצע את הפרויקט 700, אם אני לא יודע שהקבלן השני עולה לו 800, אלא יכול להיות שזה 600, או יכול להיות שזה 900, בעצם הצעת המחיר שאני צריך לתת, לא מתבססת על מבנה העלויות שלי, אלא אני צריך להמר, אני צריך לדמיין כמה זה עולה לקבלן השני, ולהציע בהתאם. וכשאני צריך להציע הצעה במכרז מתוך הימור, זה מאוד מסוכן גם לקבלן וגם למזמין. כי אם אני הקבלן הזול יותר, ואני מאמין שעל הקבלן השני זה יעלה הרבה, לא 800, אלא 1,000, אז אני אתן הצעה של 900 ומשהו. ואז יכול להיות שמי שיזכה במכרז זה הקבלן השני, שהוא הקבלן הפחות יעיל במכרז. ולכן בתנאים של אי-ודאות, בתנאים של אינפורמציה לא מלאה, לעשות מכרז מחיר ראשון מוביל הרבה פעמים לכאוס בהצעות, כי מאוד קשה לצפות מה יציעו האנשים האחרים, וההצעה שלי לא מבוססת על מבנה העלויות שלי. במכרז מחיר שני פותר את הבעיה הזאת. במכרז מחיר שני מבטיח לי שלא משנה מה, לתת את ההצעה האמיתית, כמה שווה לי במכרז, זו ההצעה הכי טובה. וגם אם זכיתי, אני בטוח ירוויח, כי אני לא אקבל את ההצעה שלי, אלא את ההצעה השנייה בגובה. יש פה הערה? כן. לקבלן זה טוב, אבל למזמין עבודה, האם זה לא, לא הפסד? אז מה שאומרים זה ש... זו הערה טובה בגלל ש... בגלל שהתיאוריה אומרת שזה נכון שמכרז מחיר שני יכול להוביל נקודתית להצעות מחיר פחות טובות למזמין. כלומר, זה נכון שלפעמים למזמין מכרז מחיר ראשון ייתן תוצאה טובה יותר. אבל מכרז מחיר שני בממוצע על פני זמן ייתן בהכרח, שוב, בממוצע, לא נקודתי, ייתן תוצאה יותר טובה למזמין, ויותר חשוב מזה, הוא יבטיח שהקבלן היעיל יותר יזכה בעבודה. ושוב, בממוצע ייתן גם תוצאה יותר טובה למזמין, ויכול להיות נקודתית שהמדינה תשלם קצת יותר במכרז ספציפי. אבל לאורך זמן זה משתלם גם למזמין.
עוד כמה מילים על שיווי משקל נש לפני שאני מראה לכם עוד דוגמה. אחת הסיבות שבגינן ג'ון נש זכה בפרס נובל זה על משפט נש, משפט קיום שיווי משקל נש. זה הוכחה מבריקה שראיתי אותה מתפרסת על עמוד וחצי, שזיקתה אותו בהמשך בפרס נובל, אז זה שני עמודים ששווים פרס נובל. כמובן אני קצת מגזים, הוא עשה קצת גם יותר מזה, אבל גם עבודת הדוקטורט של ג'ון נש הייתה 26 עמודים, הוא כנראה היה בחור מבריק ותמציתי, והמשפט מבטיח שבכל משחק סופי יש שיווי משקל נש, כלומר זה לא איזשהו מושג שנדיר למצוא אותו, אלא בכל משחק סופי יש שיווי משקל. צריך לסייג כאן שצריך לאפשר שימוש באסטרטגיות מעורבות, זה משהו שלא נכנסתי אליו בהרצאה, אבל יש כאן עוד איזשהו רובד מעבר לזה. שאלה נוספת שאני נשאל הרבה פעמים, זה האם שיווי משקל נש עובד במציאות. וכאן התשובה היא טיפה מורכבת, אבל מאוד יפה בעיניי. לפני כמה דקות אמרתי לכם שתורת המשחקים זה תחום מאוד ישים, בכלכלה, בביולוגיה, בפסיכולוגיה וכו'. ולכן במשך עשרות שנים ניסו לבדוק האם זה עובד במציאות. והרבה פעמים אתה סטודנט, תופסים אותך רגע במסדרון, אומרים לך בוא תיכנס, יש איזה ניסוי, מספרים לך סיפור על דילמת האסיר, ואומרים לך אם תבחר ככה, תקבל תלוש לפיצה, תלוש לפלאפל, פחית זירו, ובודקים האם אנשים מתנהגים לפי התיאוריה, גם אני כשהייתי סטודנט הכניסו אותי לכל מיני ניסויים כאלה. ובמשך עשרות שנים, סדר גודל של 50 שנה, הניסויים האלה נכשלו, והתיאוריה הסבירה אולי 20-30% מהתוצאות, וזה היה מאוד מאוד מתסכל לאנשי תורת המשחקים, שהתיאוריות הנהדרות שלהם והמתמטיות להפליא לא מצליחות להסביר את המציאות. עד לפני 20 שנה בערך, תחילת שנות ה-2000, פורסם איזשהו מחקר פורץ דרך, ששינה גישה ואמר בוא נבדוק האם התנאים של תורת המשחקים מתקיימים, בגמר של טורנירי גרנד סלאם בטניס, ומחקר אחרי זה גם בדקו במשחקי גמר בכדורגל פנדלים. ובאופן מפתיע ובאופן מנוגד לחלוטין לכל המחקרים שהיו עוד אותו רגע, ראו שתורת המשחקים מסבירה 98% מהתוצאות. והמסקנה של החוקרים הייתה מאוד מאוד יפה בעיניי, הייתה ששיווי משקל נש מצריך איזשהו תהליך של למידה. אתה לא יכול לקחת סטודנטים ברחוב או לקחת אנשים ולזרוק עליהם איזושהי סיטואציה שהם בחיים לא למדו ולא שמעו עליה, ולצפות שאנשים יתנהגו באופן רציונלי, מושלם ומדהים. לעומת זאת, כשאתה לוקח אנשים כמו שחקני טניס בטורניר החשוב בחייהם, או כמו בעיטות פנדל בכדורגל באיזשהו משחק גמר, השחקנים האלה מאוד מנוסים, מכירים היטב את המטריה, ולכן כשבודקים אנשים בסיטואציות שהם כבר עברו איזשהו תהליך למידה, אנשים מתנהגים באופן מדהים לפי התיאוריה. יש סדרת מחקרים מאוד יפה שמראה איך תהליכים אבולוציוניים, תורת המשחקים מסבירה אותה באופן מושלם. כי אם תחשבו על זה, תהליך אבולוציוני זה תהליך איטי, תהליך של למידה מאוד איטית, שגם הרבה פעמים מנוקה רגש. יש ספר מאוד יפה שאני גם אזכיר אותו בסוף של פרופסור שפירה, שיחות על תורת המשחקים, והוא נותן שם דוגמות מאלפות, איך פינגווינים בקוטב ואיך צבעים שרודף אחריהם אריה, איך תורת המשחקים מסבירה את ההתנהגויות שלהם באופן מושלם. ולכן התשובה לשאלה האם זה עובד במציאות היא כן, אבל לא כשאני בודק את זה אקראית על מישהו, אלא כשאני לוקח בן אדם שעבר איזשהו תהליך של למידה, זה עובד. כמו לדוגמה, שאם אתם מתחילים מקום עבודה חדש, בשבוע, שבועיים האחרונים, אתם תנסו כל מיני דרכים להגיע לעבודה, בכביש, ברכבת וכו'. בסוף, אתם באמת תמצאו את הדרך הטובה ביותר, אבל לא ביום הראשון ולא ביום השני, אלא אחרי חודש שהתחלתם לעבוד במקום העבודה, מצאתם באמת מה הדרך האופטימלית להגיע להגיע לעבודה. דוגמה נוספת שאני רוצה לתת למודל מאוד מאוד נחמד, מודל שמתיימר לפתור את בעיות הגירושים בעולם, מודל שנעשה בו שימוש בפועל, וזה מודל שהמטרה שלו זה לשדך בין קבוצות של דברים. אז הדוגמה הקלאסית זה לשדך בין קבוצה של גברים לבין קבוצה של נשים. הדוגמה פחות קלאסית זה לשדך בין מתמחים בבתי ספר לרפואה לבין בתי חולים. דרך אגב, המודל שאני אראה לכם כאן, זה המודל שבו משתמשים
כדי לשדך בין מתמחים ברפואה לבין בתי חולים. משתמשים במודל הזה גם להתאים בין תורמי כליה לבין מושתלי כליה, אבל הדוגמה הקלאסית בספרות זה לשדך בין קבוצת נשים לבין קבוצה של גברים. אז אני אראה לכם את הדוגמה, את המודל, דרך אגב גם על המודל הזה, זה שפיתח אותו זכה בפרס נובל בכלכלה בשנת 2012, זה כבר הזוכה הרביעי שלנו בהרצאה הזאת. אז בואו נניח שיש לנו שתי קבוצות, קבוצת נשים וקבוצת הגברים. קבוצת הנשים זו אלזה, נולי, גברת פלפלת הזכורה לטוב, וקבוצת הגברים זה בנץ, קרובי ואוגי פלצר. אנחנו רוצים לשדך בין הגברים לבין הנשים, אבל באופן כזה שלא יהיו בגידות. כלומר, שלא יהיה כדאי לגבר לצאת באישון לילה מביתו, לאישה לא יהיה כדאי לצאת באישון לילה מביתה, וללכת לאיזשהו מקום שהשתיקה יפה לו ולעשות את מה שהם עושים. אז האסטרטגיות, בוא נניח שכל שחקן יכול להציע ניסויים לשחקן רווק מאמין השני, ומי שקיבל הצעה יכול לסרב להצעה הזאת, או לבחור לקבל אותה ולהתחתן. המטרה זה לשדך ביניהם, אבל ליצור מצב שבו לא יהיו בגידות. אז יש לכם כאן את תיאור העדפות השחקנים, לדוגמה בנץ, הכי אוהבת גברת פלפלת, מקום שני אוהבת אלזה, מקום שלישי אוהבת נולי, לעומת זאת, גברת פלפלת, הכי אוהבת את אוגי פלצת, מקום שני אוהבת את בנץ, ומקום שלישי אוהבת את קרוב. כמו שאמרתי, אני רוצה למצוא שיווי משקל במשחק, אני רוצה למצוא שידוך יציב. כששידוך יציב זה מצב שבו לאף גבר ואישה לא כדאי לעזוב את בן הזוג שלהם וללכת באישון לילה ולעשות את מה שאני אעשה. בואו ניתן דוגמה. נניח ששידחתי את נולי עם אוגי פלצת, שידחתי את פלפלת עם בנץ ושידחתי את אלזה עם קרובי, ואני שואל, האם המצב הזה הוא שידוך יציב? כלומר, האם יש כאן מישהו שכדאי לו לבגוד? אם נמצא מישהו שכדאי לו לבגוד, זה לא שידוך יציב? אם לאף אחד לא כדאי לבגוד, זה שידוך יציב. יכול להיות שאתם רואים את זה יחסית, יחסית מהר, אבל אדור, תעלה רגע את השאלה השלישית. תסתכלו רגע על הטבלה ותגידו לי, האם השידוך הזה יציב? כלומר, האם יש כאן מישהו שכדאי לו לבגוד. מספיק שמצאתם זוג שכדאי להם לבגוד אחד עם השני, זה לא שידוך יציב. נראה כמה אתם מאמינים בטוב האנושי. אני רואה כאן שמשתתפים מתלבטים, אחוז ההצבעה נמוך יחסית. יכול להיות שגם כולם נטשו. לא, הנוכחות נמוך. סתם, אני צוחק, אני צוחק. הערה ממש במקום, כי ההרצאה מרגשת, ושאלה מרגשת, ואיך לנטוש, למה לנטוש. שמח על ההערה, תודה רבה. שואלים כאן איך מצביעים, פשוט בוחרים את אחת האפשרויות ועושים סבמיט למטה. טוב, תסגור לנו את התוצאות, אדואר. כן, שנייה. הנה התוצאות. טוב, אז רובכם מאמינים בטוב האנושי, שליש כנראה עדיין לא הבינו על מה אני מדבר, עוד שנייה אני מקווה שהבינו, אבל רובכם מאמינים בטוב האנושי, סליחה, רובכם לא מאמינים בטוב האנושי ומאמינים שהשידוך שנתתי הוא לא יציב, כלומר שלאנשים כאן כדאי לבגוד, ואתם צודקים. אם תשימו לב, אוגי פלצת ופלפלת, כרגע אוגי פלצת משודח עם נולי, ופלפלת משודחת עם בנץ, אבל לאוגי פלצת כדאי לצאת באישון לילה, ולהציע לפלפלת להצטרף אליו, ופלפלת תסכים, כי אוגי פלצת מעדיף את פלפלת על פני אשתו, שהיא נולי, ופלפלת מעדיפה את אוגי פלצת על פני בעלה הנוכחי,
שזה בנץ. ולכן השידוך שהראינו הוא לא שידוך יציב. ואני מחפש מודל שישדך לי בין הגברים לנשים באופן יציב, באופן שלא יהיה כדאי לבגוד אחד בשני. אז האלגוריתם הזה זה נקרא אלגוריתם של גייל ושפלי, שפלי זכה בפרס נובל על האלגוריתם הזה, והאלגוריתם אומר כזה דבר. ביום הראשון כל גבר הולך לפתח הבית של האישה שהוא הכי מעוניין בה. כל אישה יוצאת מפתח הבית, דרך אגב, האלגוריתם הזה, אני מניח שהגברים מחזרים בו אחרי הנשים, בקלות אפשר לעשות הפוך, בקלות אפשר להניח אלגוריתם שבו הנשים מחזרות אחרי הגברים, בהמשך אני אגיד מה קורה עם זה, מה שהם מניחים. כל אישה מציצה מפתח ביתה, רואה מי מחכה לה בחוץ, ומבקשת מזה שהכי אוהבת להישאר בפתח הבית, ומכל השאר אומרת להם, מצטערת, מסרבת להם בנימוס ומחזירה אותם הבית. כל מי שהלך הביתה מחכה ליום השני, ביום השני הולך לאישה הבאה בתור מבחינתו, שוב פעם, כל אישה מסתכלת מפתח הבית, רואה מי מחכה לה מחוץ לבית, יכול להיות שגם מחכה שם מישהו מהיום הקודם, משאירה את זה שהכי אוהבת, ואת השאר שהולכת הבית. וכן הלאה וכן הלאה, האלגוריתם נגמר, עד שלכל אישה יש מחזר יחיד, והיא מתחתנת איתו. אני טוען שהאלגוריתם הזה, לא רק שהוא לא נתקע בלופ אינסופי, כלומר, לא רק שהוא מסתיים מתישהו, הוא גם מבטיח שידוך יציב. ובואו ניקח את הדוגמה מקודם, ניקח את הדוגמה הזאת, ונפעיל את האלגוריתם על הדוגמה הזאת. מה יקרה ביום הראשון? לפי האלגוריתם, בן שיחכה בפתח הבית של פלפלת, קרובי יחכה בפתח הבית של אלזה, והוגפלצה תחכה בפתח הבית של פלפלת. אז הנה, שלושת הבחורות שלנו, אלזה מסתכלת החוצה, רואה את קרובי, אומרת לו, אתה היחיד, תישאר, תנו לי, פותחת את דלת הבית, לצערה אף אחד לא מחכה, לא מחכה בחוץ, מתבאסת, נכנסת חזרה הביתה, וגברת פלפלת היא כרגע הרווקה הכי מבוקשת בביצה, רואה שגם קרובי וגם בנץ מחכים לה מחוץ לבית. צריכה להשאיר אחד מהם. אם תזכרו, אתם תראו שהוא גפלצת, הוא היה מחזר המועדף עליה ביותר, לכן אומרת לו גפלצת, תישאר, ובצער רב נאלצת להיפרד מבנץ. נגמר היום הראשון, קרובי עם אלזה, קרובי עם אלזה, הוא גפלצת, מחכה מחוץ לבית של פלפלת, ובנץ בבית. טוב, מה יעשה בנץ ביום השני? אז אצל פלפלת הוא כבר היה ולצערו קיבל סירוב, הולך ביום השני לאלזה. אלזה פותחת את הדלת, רואה שמחוץ לבית שלה יש את קרובי ובנץ. צריכה לבחור אחד מהם. אם אתם זוכרים, המחזר הכי מועדף על אלזה זה דווקא בנץ. אז היא אומרת לבנץ להישאר, ובצער רב, אומרת לקרובי ללכת הביתה. ביום השני, בנץ מחכה לאלזה, וגפלצת מחכה לגברת פלפלת, וקרובי בבית מסכן. מה יעשה קרובי? ביום השלישי, אצל אלזה הוא כבר היה, נשאר ללכת לנולי. ביום השלישי, קרובי הולך לנולי, ובזה האלגוריתם מסתיים. אלזה מתחתנת עם בנץ, נולי עם קרובי, וגברת פלפלת מתחתנת עם אוגי פלצת, והאלגוריתם מסתיים. אם תבדקו, אתם תראו שהשידוך הזה הוא באמת יציב. סתם דוגמה, בנץ התחתן עם אלזה, אבל הוא מעדיף את גברת פלפלת. העניין הוא שגברת פלפלת לא תסכים לבגוד איתו, כי גברת פלפלת היא כבר משודכת, התחתנה עם אוגי פלצת, והוא באמת האפשרות הכי טובה שלה. קרובי אומנם מעדיף את אלזה, אבל אלזה כבר התחתנה עם בנץ, שהוא האפשרות הכי טובה מבחינתה. אפילו נולי, שהיא כרגע התחתנה עם לכאורה עם האפשרות השלישית הכי פחות טובה מבחינתה, שזה קרובי, לא יכולה לבגוד. למה? כי אם היא תציע לבנץ או לאוגי פלצת לבגוד איתה, אף אחד מהם לא יסכים. אז לא רק שהאלגוריתם הזה נגמר, הוא גם תמיד נגמר בשידוך יציב, כלומר במצב שבו אין זוג אנשים שכדאי להם לצאת באישון לילה מהבית ולבגוד. עוד שתי תכונות מאוד מאוד יפות של המודל הזה, הסיבה שהוא שימושי, האחד שהמודל הזה נותן תגמול למי שמעז. יכול להיות משחק שיהיו בו כמה שידוכים יציבים, והיופי במודל הזה שהקבוצה המחזרת תמיד תגיע לשידוך היציב הכי טוב מבחינתה. הם הצד שהעיז, ולכן הם הצד שהרוויח. דרך אגב, הקבוצה שמחזרים אחריה, תקבל את השידוך היציב הכי פחות טוב עבור. ותכונה נוספת ומאוד חשובה היא, שהמודל הזה מבטיח שהקבוצה המחזרת לא כדאי לה לשקר. כלומר, באמת כדאי לה להתנהג
לפי העדפות האמיתיות שלהם. אחד המקומות שבהם אנחנו, שהמודל הזה מאוד מתאים ספציפית לנתיבי ישראל, כי גם אנחנו נדרשים לעשות הקצאה של ספקים למחוזות, הרי בהרבה מהמחזים שלנו המדינה מחולקת למחוזות, צפון, דרום, יוש, מרכז, והמודל הזה הוא מודל מאוד מאוד מתאים, שאתה רוצה לדוגמה לבחור כמה מנהלי פרויקטים מרחביים, או כמה מתכננים מרחביים, או כמה קבלנים מרחביים, המודל הזה יכול מאוד להצליח. אז הראיתי לכם כאן שלוש דוגמאות למודלים שאני מאוד אוהב מהתחום של תורת המשחקים. אני אסיים בחידה שאני מאוד מחבב. אני חייב להתוודות שאומרים שהמביא דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. אז שגנבתי את החידה הזאת מדוקטור חיים שפירא, מהספר שלו שיחות על תורת המשחקים. כבר הסגרתי אותו מקודם, זה ספר מאוד מאוד מומלץ, הוא כתוב בגובה העיניים עם דוגמאות מאוד מאוד יפות, ממליץ בחום, ואת המשחק הזה לקחתי משם. אחוד לכם את החידה, תנסו לדמיין מה התשובה, ואז אני אראה לכם מה הכלי שתורת המשחקים מציעה לכם כדי לפתור את החידה הזאת. אז יש לנו חמישה שודדי ים, חמישה פיראטים, שרוצים לחלק ביניהם תיבת אוצר שיש בה 100 מטבעות זהב. נניח שהם שדדו איזו ספינה, הם לקחו טבע, 100 מטבעות זהב. כל שודד ים צריך בתורו להציע הצעת חלוקה של האוצר. כלומר, נניח שהפיראט הם מחולקים לפי דרג, פיראט A הוא הפיראט הבכיר, פיראט B פחות בכיר, ופיראט E הוא הפיראט הכי פחות בכיר. אז קודם פיראט A מציע הצעת חלוקה של האוצר. אחרי זה השודדים, בהיותם אנשים דמוקרטיים, עושים הצבעה. אם ההצעה של פיראט A מתקבלת, מחלקים את האוצר והמשחק נגמר. אם ההצעה של פיראט A לא מתקבלת, לוקחים את פיראט A וזורקים אותו לים, ואז מגיע התור של פיראט B להציע הצעת חלוקה. ושוב, הוא מציע הצעת חלוקה, יש הצבעה. אם מסכימים איתו כולם, כשאומר מסכימים כולם, זה אומר רוב קולות, לא מספיק טקו. אם ברוב קולות מסכימים על ההצעה שלו, מחלקים את האוצר והמשחק נגמר. אם לא מסכימים, זורקים אותו לים, מגיע התור של פיראט C וכן הלאה. השאלה היא, איך יחולק האוצר בשיווי משקל? כמה יקבל כל אחד מהפיראטים? אדוארד, אם אתה יכול להעלות את השאלה הרביעית. אז אני שואל אתכם, כמה מטבעות יקבל, אדוארד כתב כאן בטעות הפיראט האדום, זה לא הפיראט האדום, מה שאני שואל כאן, זה כמה יקבל הפיראט האחרון, בסדר? כמה יקבל פיראט E, הפיראט הכי פחות בכיר. אז השאלה היא, אוי, שאלה נעלמה לנו, אדוארד. שנייה אחד, תיקון. אז השאלה היא, בינתיים תחשבו, כמה מטבעות לפי דעתכם יקבל הפיראט E, הפיראט האחרון, כלומר, זה שמציע את ההצעת חלוקה אחרי שכולם נזרקו לים, בתור האחרון. שואלים עוד כאן, מה קורה כשנותרים שני פיראטים, מי זורק את מי לים? אז כשנותרים שתי פיראטים, פיראט D, כלומר הפיראט הרביעי מציע הצעת חלוקה, ואז הם צריכים להצביע. אם ההצעה לא מתקבלת, אז פיראט D, כלומר הרביעי, נזרק לים, ומי שנשאר זה רק פיראט E, הפיראט האחרון. את מי שזורקים לים זה מי שבתורו הציע את הצעת החלוקה. אחוז ההצבעה הגבוה, שזה משמח. כל הכבוד. אז מה הקהל אומר? הנה, בבקשה. אז רוב הקהל מאמין שהוא יקבל את כל מטבעות הזהב, במקום שני, בין 11 ל-50.
30%, אני מניח שאתם רואים את זה, 30% אמרו שהוא יקבל את כל מטבעות הזהב, ותכף נראה אם אתם צודקים או לא. והסיבה שאני אוהב את הדוגמה הזאת, כי הדוגמה הזאת היא מאוד מאוד לא אינטואיטיבית, מאוד קשה להגיע כאן לתשובה הנכונה. אני שואל את השאלה הזאת בקורסים שלי כבר, אני חושב, 8-9 שנים, כשאני שואל בדרך כלל בכיתה, אני ממש מבקש מהם מספר ולא טווחים, כי פה זה פשוט שאלה אמריקאית. אני חושב שעד היום רק סטודנט אחד ידע לתת את התשובה הנכונה, ואני גם לא יודע אם זה במקרה, כמו שאומרים, שעון מקולקל צודק פעמיים ביום, לא יודע אם גם נתנו אותה במקרה או באמת, אבל הלוגיקה, מאינטואיציה מאוד מאוד קשה לענות את השאלה, לענות על השאלה. מה שתורת המשחקים מציעה לנו, זה מצבים שבהם הסיטואציה האסטרטגית מתפתחת על פני זמן, כלומר משחק שהוא בתורות, שיש תור אחד ואז תור שני ואז תור שלישי, הדרך לפתור אותם היא להסתכל על המשחק הזה מהסוף להתחלה, כלומר לנתח מה יקרה בסיבוב החמישי ולעלות למעלה. אז בואו נסתכל מה יקרה בסיבוב החמישי. בסיבוב החמישי יש לנו 4 פיראטים מתים, ולכן כשפיראט E יצטרך להציע הצעת חלוקה לעצמו, הוא פשוט ייקח את כל המאה לעצמו, ואני מניח שזו הסיבה שרובכם עניתם שלפי דעתכם בשיווי משקל, פיראטי יקבל את כל 100 מטבעות, כי חשבתם על הסיבוב הסופי, ואמרתם איכשהו הוא ינסה לגרום לזה שנגיע לסיבוב הסופי, והוא ייקח הכל. מה שלא לקחתם בחשבון, זה שלפיראטים יש אינטרס לא למות, וזה אינטרס די בסיסי כשמדובר בבני אדם לא למות, ולכן לאף אחד מהפיראטים אין באמת אינטרס שהמשחק יידרדר לסיבוב החמישי. נמשיך את הניתוח ואתם תראו מה יקרה. אז סיכמנו על זה שבסיבוב החמישי יש 4 פיראטים מתים, ולפיראט E יש 100 מטבעות, לא צריך הצבעה, לא צריך כלום. מה יקרה בסיבוב הרביעי? בסיבוב הרביעי יש 3 פיראטים מתים, ופיראט D צריך להציע הצעה. עכשיו, פיראט D הוא לא מטומטם, הוא יודע שאם הוא יציע הצעה שלא תשכנע את פיראט E, אז פיראט E לא יסכים לה, ומה שיקרה זה שבגלל שהוא לא קיבל רב קולות, הוא ייזרק לים, והוא לא רוצה להיזרק לים. פיראט D יודע שלאי, פיראט הרביעי, יודע שלפיראט החמישי, יש אלטרנטיבה לקבל 100 מטבעות, אם הוא לא יסכים איתו, ולכן הוא חייב לתת לו את כל 100 המטבעות, כי אחרת, אם הוא, אפילו אם פיראט D ייקח מטבע אחד לעצמו ו-99 לאי, E לא יסכים, ו-D ימצא את עצמו בים. לכן, אם המשחק יגיע לסיבוב רביעי, עדיין E יקבל 100 מטבעות. בינתיים זה נראה מאוד מאוד טוב לתשובה שנתתם ברוב קולו. בואו נסתכל מה יקרה בסיבוב השלישי. בסיבוב השלישי, A ו-B מתים, יש 3 פיראטים, והתור של פיראט C לתת הצעה. C לא רוצה להיזרק לים, הוא יעשה הכל כדי לא להיזרק לים. עכשיו, בסיבוב השלישי יש 3 פיראטים. כלומר, רוב קולות מספיק 2 אנשים. לא צריך לשכנע את כולם כדי לא להיזרק לים. מספיק לשכנע רק 2. עכשיו, C כמובן שיצביע בעד להצעה של עצמו, והוא צריך לשכנע רק עוד פיראט אחד כדי לא להיזרק לים. עכשיו, כדי לשכנע את E להסכים להצעה שלו, זה מאוד יקר, כי E יש לו 100 מטבעות בסיבוב הרביעי. אבל פיראט D מאוד קל לשכנע אותו, כי האלטרנטיבה של פיראט D זה לקבל, זה לקבל 0 מטבעות. לכן, פיראט C יתנהג באופן מתוחכם, יציע לפיראט D שקל אחד בלבד, פיראט D יסכים להצעה הזאת, כי האלטרנטיבה של פיראט D בסיבוב הבא זה לקבל 0. פיראט C יציע לעצמו את השאר, 99 מטבעות, כמובן שפיראט E יצביע נגד, אבל זה לא אכפת לפיראט C, כי הוא קיבל 2 קולות מתוך 3. מה יקרה בסיבוב השני? אותו היגיון בדיוק. פיראט B צריך להציע הצעה. רוב קולות זה אומר שחוץ מעצמו הוא צריך עוד 2 קולות כדי לקבל 3 מתוך 4. אני מזכיר לכם ששוויון לא טוב. גם בשוויון זורקים אותו לים. הדרך להסתכל על זה, זה את מי קל לשכנע. עכשיו, כדי לשכנע את C, אני צריך לתת לו לפחות 99 מטבעות, כי זו האלטרנטיבה שלו בסיבוב הבא. הכי קל לשכנע את D ואת E. D בסיבוב הבא יקבל רק 1, אז הוא יציע לו רק 2 מטבעות, וככה יגייס את ההצבעה שלו. האלטרנטיבה של E בסיבוב הבא זה 0, אז כדי לשכנע אותו מספיק לתת לו שקל, ואת כל השאר הוא ייקח לעצמו. זאת תהיה הצעה בסיבוב השני. פיראט A גם מתוחכם כמו כל השאר, וגם הוא יודע שהוא צריך רק לשכנע 2 פיראטים נוספים חוץ מעצמו. הפיראטים שהכי קל לשכנע אותם זה C ו-E, כי C האלטרנטיבה שלו זה 0, לכן הוא ייתן לו שקל, האלטרנטיבה של E זה שקל, לכן הוא ייתן לו 2, ואת כל השאר ייקח לעצמו.
בסופו של דבר קיבלנו שאף פיראט לא ייזרק לים, פיראט A יקבל 97 מטבעות, פיראט C יקבל מטבע אחד, ופיראט E יקבל שני מטבעות. ולכן מי שענה שפיראט E יקבל בין 1 לבין 10, ענה את התשובה הנכונה. וזו תשובה שמאוד מאוד קשה להגיע אליה מאינטואיציה, אבל אם זוכרים שהכלי שתורת המשחקים מציעה לנו לפתור משחקים כאלה, זה מהסוף להתחלה, אפשר בלי להסתבך יותר מדי, לגלות, בהנחה שכל הפיראטים שידועים ברציונליות שלהם, איך הם יחלקו את האוצר כבר בסיבוב הראשון. זהו, אני סיימתי, אני מקווה שנהנתם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול, ובהזדמנות הזאת אני גם יודה לענת ולאדוארד ולאגף הדרכה שארגנו את ההרצאה הזאת. אם יש שאלות, אני כאן. תודה רבה, בינתיים אין שאלות, תודה על ההרצאה המרתקת. נמתינו עוד 6 דקה. ונראה לי שאנחנו מסיימים, המון תודה. מה שרציתי להגיד, שתעקבו אחרי פרסומים שלנו, כי כל שבוע אנחנו מקיימים הרצאות מרתקות, חלקם טכנולוגיות, חלקם בתחום של תורת המשחקים, כמו שעשינו את זה עכשיו, ניהול סיכונים, ניהול לין וכולי. אפשר לראות את הפרסומים שלנו גם בפייסבוק של מכללת נתיבים, וגם בפורטל הארגוני לעובדי החברה, ועוד בערוצים האחרים. המון תודה על השתתפותכם, ונשמח לראות אתכם בהמשך. סוף תודה רבה. תודה רבה, תודה, אלוני. בשמחה, ביי, להתראות. להתראות.